מי לא מכיר את הסיסמה המפורסמת של שלושת המוסקיטרים, כולם בשביל אחד, אחד בשביל כולם. אז מסתבר שהגבורה והקרבה לא שייכים רק לאותם מוסקיטרים צרפתיים מהמאה ה-17, אלא גם לכל אותם מיליוני תאים אצלנו בגוף, שמוכנים להקריב את עצמם ולהתאבד למעננו בכל יום. לכל תא אצלנו בגוף יש את הפוטנציאל לעבור מוות מושרה, בתהליך שנקרא אפופטוזיס. משמעות השם אפופטוזיס ביוונית קלאסית היא נשירה, כמו נשירה של עלים מעץ. תהליך הזה הוא תהליך מאוד חשוב. אם אנחנו נוכל למצוא את אותו כפתור אדום קטן להשמדה עצמית בתאי הסרטן וללחוץ עליו, נוכל לגרום לתאי הסרטן למות, לעבור אפופטוזיס, וכל הגוף יישאר בריא. תהליך הזה הוא גם תהליך שמתרחש כל הזמן. למשל, כשתאים סופגים הרבה מאוד קרינה ויש סיכוי שהם יהפכו לתאי סרטן, הם מעדיפים בעצמם שעדיף להם למות. או כשהם למשל סופגים הרבה מאוד כימיקלים רעילים, כמו בכימותרפיה. במקרים אחרים, תאים של מערכת החיסון אומרים לתאים לעבור אפופטוזיס ולמות, למשל כאשר הם נגועים באיזשהו נגיף וירוס, ועדיף שהם ימותו והגוף יישאר בריא. אז בואו נגיד שהתא שלנו מתכנן לעבור אפופטוזיס, אז נדמיין את התא כמו איזה כדור כזה מוקף קרום, והצורה שלו נשארת מיוצבת על ידי איזשהו שלד חלבוני ככה שמחזיק את הצורה היציבה. עכשיו שהתהליך מתחיל, מופעלים חלבונים שקוראים להם קספזות, שברגע שהם מוסרת מהם נצרת הבטיחות, הם מתחילים לחתוך חלבונים אחרים. בין היתר הם גם חותכים את אותו שלד חלבוני. אז עכשיו כל הצורה של התא שלנו מתחילה ממש להתעוות, הוא גם מתחיל לעזוב את השכנים שלו לרקמה. במקביל, בגרעין מופעלים חלבונים אחרים, בשם אנדונוקלאזות. כשמוסרת הנצרה מהם, הם מתחילים לחתוך את כל החומר הגנטי וכל ה-DNA שלנו לחתיכות קטנות. עכשיו התא שלנו כבר ממש, היציבות שלו כבר ממש על הפנים. חלקים של הממברנה שלו, חלקים של הקרום שלו מתחילים להתפרק, חלקים של התא מתחילים לעזוב אותו בצורה של בועות בועות. בכלל, הדופן שלו, הקרום שלו, חלקו מתחילו להפוך כיוון. מה שפנה פנימה, עכשיו מתחיל לפנות החוצה. עכשיו מתחילים איתותים כלפי חוץ, שנקראים eat me factors, או סיגנלי אכול אותי, שמסמנים לתאים אחרים מסביב, שהתא הזה הולך להתאבד, וכדאי שהם יבואו לקחת לאכול את השאריות, כי הגוף שלנו מנסה למחזר כמה שיותר. אז זה היה ככה על קצה המזלג איך נראה התהליך הזה של אפופטוזיס. אבל בואו נשים את הדברים פרופורציות, הגוף שלנו הוא לא טרגדיה יוונית אחת גדולה. תהליך האפופטוזיס הוא תהליך מאוד חשוב להתפתחות שלנו. עדשת העין שלנו נוצרת כשתאים של העין עוברים אפופטוזיס ואז מתמלאים בחלבון שנקרא קריסטלין. בכלל, כשתינוק ברחם ונוצרות לו האצבעות בידיים וברגליים, הן נוצרות כשהן מחוברות. כדי שהן ייפרדו כמו שהן אצל כולנו, הרקמה שמחברת אותן צריכה לעבור אפופטוזיס. אז אחרי שחלקנו כבוד לכל אותם מיליוני מוסקיטרים אצלנו בגוף שמוכנים להקריב את עצמם ולהתאבד למעננו בכל יום, נזכור שבלעדיהם לא היינו יכולים לעשות ככה.